EXF 350 2018 with the FMF titanium something. That's like the second time I'm riding a four-stroke bike, and I don't have my goggles, so I'm going to go fast too much or something, or try something stupid because I don't really familiar with the engine characteristics, and also the handlebars are not my type. וואלה זה כיף, אבל איזה ויברציות, יאו הרדיל, הוא מה שתי פעימות? האופנוע מבברץ, נכון? ארבע פעימות יותר מבברץ מהשתי פעימות החדשים? לא, כנראה שאתה הילוך לא נכון. לא, אני הילוך שלישי. היית עם הרבה גז. כן, קופץ, וואי, אני אגיד לך, בקפיצה שיש פה יש לה קפיצות, נכון? אחת רגילה ואחת כזה. אה? אני? כן? לא נראה לי, אבל אני לא רגיל לכידון, קשה לי קצת. כידון, וואי מעולה אחי, מדהים, כידון והברקס האחורי אני לא רגיל אליו בכלל, הוא נינה לי הרבה, כי אני רגיל שלי. אה? כן, נוח, וואלה לא מחליק. פגים טובים, פגים מעולים. הקפיצה שיש פה, אני בא עם שלי אותה מהירות אם שלך אחי, אני לא צוחק, אני מנטר כמעט פי שלוש, אני כמעט הגעתי לעץ. כי אתה דוחף טיפה גז, הוא... כן, יש לו מומנט משוגע. אם היה לי את ה... זה, פחדתי בגלל הענפים, נכנסים לי אלו בפנים. אני עושה עוד הקפה. שמע, איזה כיף זה?